man, yeah. עובד פה כמו חמור וחמור וחמורים עובדים עליי בלילה חלומות חלומות על ועד בית בא לי רב תכלס גם הביר היקרה לא מגניב את זוכרת שדיברנו קצת בזנזיבר לא השתנה דבר וכמה זה כמה זמן עבר את יודעת איך חיכינו לא אחת שתפגשי מפור שלי ידוע אני רוצה להיזרק על איזה Yeah, don't get me to a second of thought.